שלום, אני בית. מה אלה? מה אלה? אלה קרניים. קרניים. אלה קרני העז. היש לי קרניים? היש לי קרניים? אין לי קרניים. אין לי קרניים. מה יש לי? יש לי עיניים. יש לי אף. יש לי פנים. אברהם, היש לך ידיים? יש לי ידיים. היש לך אוזניים? יש לי אוזניים. היש לך קרניים? אין לי קרניים. מה יש לאברהם? לאברהם דברים רבים. יש לו פר. יש לו דג. יש לו כלב. יש לו דברים רבים. היש לך גד? אין לי גד. היש לך כבש? אין לי כבש. יש לי פר. היש לאברהם פר? אין לו פר. הנה, אין לו פר. מה יש לנו? יש לנו כבש. יש לנו צאן ובקר. מה יש לנער? יש לו גמל. יש לו גמל. מה יש לאישה? יש לה כבש. יש לה כבש. מה יש לאנשים? יש להם סוס. יש להם סוס. מה יש לנערות? יש להן פרות. יש להן פרות. מה יש לך? יש לי דג גדול. יש לי דג גדול. מה יש לך? יש לי כד קטון. מה הוא? ילד. ילד.
ماهي؟ يلدا يلدا ما هم؟ يلاديم يلاديم ما هن؟ يلادوت يلادوت يلدي هايش يلدي هايش يلدا وعف يلدا وعف إيش زكين أو زكين زكينيم هم زكينيم يروشالايم يروشالايم زكني يروشالايم زكني يروشالايم אנשים או עם עם איי העם העם בארץ מצרים איי העם העם בארץ כנען מה יש לאישה הזאת? יש לאישה הזאת שתי ילדות. יש לה שתי ילדות. מה יש לאישה הזאת? יש לאישה הזאת ילד. יש לך ילד קטון. היש לאישה הזאת ילדים? לאישה הזאת אין ילדים. אין לך ילדים. שלום!